טוב, שלום לכולם, אנחנו נמצאים פה על פרויקט מערכת שדרוג ה-CRM. עשינו עבודה כאן מאוד מאוד מאומצת, אני רוצה בבקשה שמרים תציג את הדברים. מרים, בבקשה. טוב, לפני שאני מתחילה להציג את כל העבודה ולרדת לפרטים, מאוד מאוד חשוב לי להקדים ולומר שכל מה שאני מציגה כאן... הבנתי, תכלס, אני מבקש לעבור עכשיו ללוחות זמנים, זה מה שמעניין אותי כרגע. טוב, הנה השקף שעוסק בלוחות הזמנים. חשוב לי להגיד שגם השקף הזה מבוסס באמת על התייעצות שלנו עם מומחה. כתוב פה מרץ 2016? לא מקובל עליי. אנחנו מדברים על סוף 2015, התחייבנו למלכה סוף 2015. יש מוצרים שכבר יצאו, אתם מכירים את זה מצוין. לא סתם אתם נבחרתם את המצבת הכי טוב שיש לנו. אני סומך עליכם ב100%, אני מבקש עוד יומיים, 3 ימים, להציג את כל התוכנית לסוף 2015. תודה.